מיד יצא לדרך המפגש השלישי והאחרון בין שתי הקבוצות העונה במחזור השני, כאן באצטדיון הזה. זה הסתיים, סליחה, במחזור ה-11 בטדי, זה הסתיים בניצחון חוץ של קריית 8-1-0. תודה יגאל, בינתיים רואי קיאט מכניס כדור מצוין לשבירו, מחפש את האיש הפנוי, הוא מוצא את יוליוס סוקה שפועט טוב, ועטיפה מצוינת של שבי. הנה החטיפה, והנה אולי עכשיו אגדה בועט את זה למרכז השער, זה חוזר לאוואקה, אוואקה שם לגררו, ואיזו הזדמנות של הפועל ירושלים. אבל בעיקר דרבי של על הישארות ועל החיים ועל העתיד של שני המועדונים האלה. הנה עוד הזדמנות, ועכשיו זה הולך פנימה. איתמר שבירו עם השער העשירי שלו העונה, מקבל כדור גדול מרועי קיאט, ומשם הדרך לרשת קצרה. הפועל קריית 8-1, הפועל ירושלים 0. עכשיו נידה, תראה כמה שטח יש להם. יפר משווע לכדור, נידה משחרר פצצה בשמאל וכמעט כובש. יופי של מהלך של נדב נידה. ארז איסקוב נכנס להופעה החמישית שלו, הנה שער השוויון של וויליאם אגדה. 1-1, הפועל ירושלים חוזרת. אגדה שם שם לא רק את הלב ולא רק את הראש, את כל מה שיש לו הוא שם שם. מלמוד, או איזו מסירה רעה של מלמוד, זה היה 2-1 של קריית שמונה. לא יאומן כי יסופר, עם טעויות כאלה יורדים ליגה. הפועל ירושלים מבשלת לקריית שמונה את ה-2-1. איזה שיתוף פעולה אומלל בין שבי לבלם שלו גיל מלמוד, ומשם הדרך לרשת קצרה. 2-1 לקריית שמונה. הפועל קריית שמונה מנצחת 2-1 לזיו אריה, והפועל ירושלים סופגים כאן הפסד קשה, קשה מנשוא. טעות של בלם צעיר ושוער צעיר, וקריית שמונה מנצלת את זה עד תום כדי להשאיר את זיו אריה ולא נקודות.